ככה כאן מקדש מקדש. זה היה החוף שלו כבר לא היה טוב. שבהתחלה היה לך טוב. Get now barrier.
Czerwno tata. Czerwno tata. מה אני אוכל? אני חושב שדודו הוא בחור סוטה, הוא גם מוכן כל מיני ברגים.
רגע, רגע, חכה ש... הנה, עכשיו אני מצלם, אוקיי. קונגו! סטרן! קונגו, זה השם הקדש שלך. צ'ונגו? צ'ונגו. אתה יכול לקרוא לי צ'ונגו. צ'ונגו מייאס, ביץ'. עשת לי סטיז בכניסה. איזה סטיז, איזה סטיז, לך אתה מדבר. אני שחקן סף סף.